ומערך הסייבר הלאומי מתריע מפני ניסיונות למתקפת האקרים במטרה לשבש ולהשתלט על שידורי הטקסים בימי הזיכרון ויום העצמאות. מצטרף אלינו ארז תידר, ראש האגף לניהול אירועי הסייבר במערך הסייבר הלאומי. שלום לך ארז. ערב טוב ליטל, ערב טוב לצופים. בוא ספר לנו על האיומים האלה, עד כמה זה רציני ומאיזה מדינות זה מגיע. אז קודם כל, בואו נבהיר דבר אחד. אין פה איזשהו איום קונקרטי. יש רוח תקופה. מערך הסייבר נערך להעלות את החוסן ואת ההגנה על הטקסים הממלכתיים שלנו. מטבע הדברים, אנחנו גם נערכים להגנה על המערכות שמשדרות את הטקסים. אין פה איזשהו מודיעין קונקרטי, פשוט יש פה מגמה, במיוחד בחודש האחרון, חודש הרמדאן, בשילוב של אופ ישראל ואופ ג'רוזלם, של המון מתקפות על כל פלטפורמה אפשרית במדינה, ולכן האחריות של המערך היא גם לפנות למארגני הטקס ולהעלות את החוסן במקרה הזה. אז מה שאתה אומר בעצם ארז זה שזה לא, אין כאן איזה משהו שונה משנים קודמות? כל שנה יש איומים כאלה? אני חושב שהעולם קצת השתנה ומימד הסייבר קיבל בשנים האחרונות איזשהו בוסט מאוד מאוד גדול לתוקפים. ולכן כיום, אם אפשר לעשות עוד איזושהי תקיפת תודעה, וצריך להבהיר, זו מתקפות תודעה בשביל לשבש שידור ולגרום איזשהו אי נוחות לצופים ולמארגנים. אני חושב שהמגמה העולמית מאוד מאוד התרחבה, והאקרים מארגוני אנונימוס כאלה ואחרים, וגם לפעמים מדינות, משתמשים בכל פלטפורמה אפשרית כדי לשבש את אורח החיים התקין שלי ושלה. ולכן אנחנו נערכים מבעוד מועד היום גם במימד הזה. האיום פשוט התגבר משנים קודמות ופתאום להפריע לטקס כמו אירוויזיון לפני כמה שנים. ב-2016 אירוויזיון בשוודיה ניסו לשבש את שידורי האולימפיאדה ושידורי המונדיאל. לכן אנחנו נערכים גם לטקסים הממלכתיים של מדינת ישראל. ומתי זה קרה בישראל, אם אתה יכול לתת לי איזושהי דוגמה ששיבשו כאן טקס כזה שמשודר בטלוויזיה? אז טקס אני לא זכור לי ששיבשו, אבל כן, האירוע האחרון שבאמת גם קיבל איזשהו תעודה ופרסום היה האירוויזיון האחרון, שבזמן השידור ניסו לחדור לתאגיד השידור ולשבש את השידורים. גם במקרה הזה מערך הסייבר נערך מבעוד מועד יחד עם מארגני האירוויזיון, והמתקפה הזאת עברה כמעט ללא הפרעה לצופים. המקרה הזה הוא מקרה שאנחנו לא רוצים בכלל לעמוד בפני אותם תוקפים, ולכן אנחנו נערכים עם לא המיומנות והידע שלנו בתחום הזה, ומנגישים אותו לכל ערוצי התקשורת, ובמיוחד לאור הטקסים הממלכתיים בימיים הקרובים. וכשאתה אומר נערכים, זה אומר מה, יש לכם איזשהו חמ"ל שמוכן לכל תרחיש ביום הזיכרון ויום העצמאות? אז קודם כל, ההכנות עצמם הם הרבה ימים לפני, זה לא רק באירוע עצמו. אנחנו בודקים בערך כל דבר אפשרי, מהתשתיות הפיזיות ועד תשתיות השידור, איך באמת התמונות והווידאו והנאומים עוברים מהטקס עצמו בהר הרצל לצופים. יש פה מגוון רחב מאוד של פעולות שאנחנו עושים, בשיתוף הרבה מאוד גורמים, גורמי ביטחון, גורמי חירום, אבל בסוף כן יש צוות שנמצא ומלווה, וגם יתמוך לכל צורך, אני מקווה מאוד שלא נצטרך, אבל נמצאים ערוכים לכל דבר. ארז תידהר, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. מקווה שלא נזדקק בשירותים שלכם. שיעזור לנו שקט ורגוע. אמן. נכון מאוד, נכון מאוד.